חברים, חלק 2 שאני מראה לכם את הבנק. אוקיי, הנה יש פה תמונה, חברים, יש פה תמונה, אני נכנס גם לתוך התמונה הזאת, ופה יש בריחה, עוד בריחה, פה יש סירה, אני לא צריך, ואני נכנס לתוך הבריחה, סתם להשתכשך, ופה, נו, אוקיי, עכשיו פה אני יכול לעלות, אני עולה למעלה, אוקיי, ופה יש מכונה תירייה כפי שאתם רואים, זה עורך עצים, הנה, אוקיי, אוי, שיט, קריפר, לא! אומייגאד.